עזתי ממוצע, מספר ימים ממוצע בשבוע שעזתי אוכל פריט כזה או אחר. בסדר, אז לפני המלחמה, נכון? לפני הקונפליקט, עזתים היו אוכלים ממוצע פעם ביום, 7 פעמים בשבוע, דגנים, 7 פעמים בשבוע, ירקות וכן הלאה. ממש לפני הפסקת האש, המצב היה קשה ואפילו קשה מאוד, זה היה המצב. אפשר לקפוץ קדימה למאי וליוני, זה המצב הנוכחי שלנו היום. זה אומר שעכשיו עזתי ממוצע אוכל 4 ימים בשבוע דגנים, אולי יום אחד בשבוע שמן, מעט מאוד ירקות, מעט מאוד מוצרים שיש בהם, מוצרי חלב, מוצרים עם חלבון, ואפשר, וסוכר וכן הלאה. עוד פעם, זה בעצם התוצאות של המדיניות של ישראל, שכן מכניסה כמות מסוימת, עוד מעט נדבר על זה, מכניסה כמות מסוימת של קמח, אבל לא מספיק בשביל באמת האוכלוסייה. האלטרנטיבה, אני אקפוץ את זה כי אין זמן, האלטרנטיבה הישראלית בעצם לסיוע הומניטרי, היה משהו שנקרא Gaza Humanitarian Foundation, קרן הסיוע לעזה לפעמים בעברית, זה ארגון לא מוכר, לא ניסיון, הוא קם למעשה רק בפברואר, אף אחד לא יודע מה היה המימון, אף אחד לא ידע מאיפה מגיע המימון לארגון הזה, עד שהתברר שישראל בעצם מממנת אותו מצד אחד, כנראה ארצות הברית תומכת או תתמוך בקרוב. יש פחות או יותר כל הארגונים שמתעסקים בסיוע הומניטרי, האו"ם, כולם נגד הארגון הזה. והטענות הן שישראל בעצם ממשיכה להשתמש בסיוע הומניטרי ככלי נשק, מנסה לדחוק עזתים דרומה. אז הנה הנקודות החלוקה, לפחות בהתחלה היו 4 נקודות חלוקה כאן וכאן, והרעיון היה שהעזתים, כולל העזתים שחיים פה בעיר עזה, יצטרכו ללכת כל הדרך או לפה או כל הדרך דרומה בשביל להשיג סיוע, ואז בעצם הם יעתיקו את מקום המגורים שלהם. זה היה חלק מהרעיון. נעשה שימוש בשכירי חרב, שכירי חרב אמריקאים שמרוויחים לא רע, סדר גודל של בין 1,700 ל-2,500 דולר ליום, שזה הכל בסופו של דבר, חלק גדול מזה מגיע מהכסף שלנו, משלמי המיסים בישראל. ובכל מקרה גם המענה שניתן כאן הוא מענה מאוד חלקי לצרכים שיש, יש שורה של כשלים שאפשר לדבר גם על זה, אבל אין המון זמן, אז אני אשאיר את זה לעניין של השאלות. ואם אנחנו רוצים כזה לעשות פסט-פורוורד ולראות מה קורה בחודש האחרון, אז זה בעצם התוצאה. אז בחודש האחרון יש ממש מדי יום אירועים רב נפגעים, ממש מדי יום, שבהם אנשים נהרגים, ממש היום, זה יצא, וביממה האחרונה 71 אנשים נהרגו מאש צה"ל ברצועה, 50 מהם זה אנשים שחיכו לסיוע, או אנשים שהלכו לחפש סיוע, ובסך הכל אם אנחנו סוכמים את זה, המידע שמגיע מרצועה הוא הרבה יותר בעייתי עכשיו, בין השאר כי הרבה מהעיתונאים נהרגו, ואין הרבה כלי תקשורת שממשיכים להתעניין במה שקורה בעזה, שהיה לפחות הדברים היותר מעניינים באיראן, להרבה מהם לפחות, אבל אם כן מחברים את הנקודות, אז די ברור שמתו יותר מ-400 אנשים בחודש האחרון, ויותר מ-3,000 אנשים נפצעו, ואלו אנשים שהלכו להביא אוכל, זאת אומרת זה הרעיון. ללכת להביא אוכל בלי באמת לדעת מה, איך, ויורים עליהם, מפגיזים אותם, זה בעצם החלק, התמונה כאן זה חלק מסרטון, שפשוט יורים על האנשים האלה שבאים לחפש אוכל, והם ככה בורחים ומנסים לתפוס מחסה כאן, אז יש עשרות סרטונים כאלה שאני ראיתי כבר, בהקשר הזה של, בסופו של דבר ירי על אנשים שמה שהם מחפשים זה אוכל. במקביל לכל הדבר הזה, ישראל גם מחמשת וגם מסייעת צבאית, לפחות כנופיה עזתית אחת, יהיו כאלה שיגידו יותר, אבל הכנופיה העזתית של יאסר אבו שבאב בדרום הרצועה, וגם על זה אפשר לדבר, זה בעצם קיבל אפילו אישוש מראש הממשלה, מבנימין נתניהו, לפני כבר איזה 3 שבועות או משהו כזה. ואפשר בהחלט לנסות לחשוב על בעצם מה המטרה של ישראל, אחת המטרות שנאמרות, ואני חושב שבקרב האנשים שעדיין כן שמים לב לדבר הזה, זה שישראל בעצם מנסה להשתמש בשני הכלים האלו בשביל לפרק את התשתיות של החברה העזתית, ובעצם לא לאפשר לאיזשהו גוף לשלוט בעזה גם אחרי המלחמה. בעצם לפצל את השליטה בעזה למקומות, זאת אומרת, לאישויות פוליטיות שונות. אמרו לי 8 דקות, אמרתי ב8 דקות, ויש עכשיו 11 דקות לשאלות נסתבר. אז אני אשמח לענות. תודה רבה לי, אני חושבת שכבר ראיתי כמה שאלות ששאלו איפה אפשר להשיג, זאת אומרת זה המון אינפורמציה, האם יש איזה אתר שבו כל האינפורמציה הזאת היא מרוכזת, או שיש דרך להעביר את המצגת הזאת?
כן, אז שני דברים. החומר הזה כולו, נכון, מעודכן לעכשיו, זה בסוף בראש שלי ובמצגת הספציפית הזאת, אני יכול לשתף אותה, אין לי בעיה עם זה. מבחינת אתר, אז יש אתר של פרויקט שאני מתעסק בו, חלק מהאנשים שנמצאים כאן בקהל הם גם אנשים שמעורבים בפרויקט, אז תודה לכם. זה פרויקט שמסתכל בעצם על המלחמה, מתעד את המלחמה ואת מה שנעשה ברצועה. לאתר קוראים witnessingthegazawar.com עם מקפים באמצע. גם בעברית, גם באנגלית, וזה מין דוחות מפורטים, שהרבה מהם הם לא מעודכנים להווה. מי שכן רוצה, יצא לפני שבוע, אם אני זוכר נכון, מאמר של ליאת קוזמן, פרופסור ליאת קוזמן מהאוניברסיטה העברית, מזרח תיכון, ושלי, בשיחה מקומית, שבו דיברנו על הרבה מהדברים האלה, אז אולי הוא לא מעודכן ממש ממש עד היום, אבל הדברים העקרוניים לא השתנו באופן מהותי בשבועיים שלושה האחרונים. המצב הוא די סטטי, מאז שה-GHF, מאז שאותה קרן סיוע הומניטרית נכנסה. אז זה אני חושב המקומות שאני הייתי מפנה אליהם. אה, תודה לי, אולי אנחנו נבקש ממך לתת לנו את הלינקים למקומות האלה ונשתף אותם מחר בהרצאה, או אם אתה יכול עכשיו ככה תוך כדי לשים את זה בצ'אט, אבל אנחנו ננסה, וגם ננסה אולי לחשוב על דרך לרכז את כל האינפורמציה שאנחנו שומעים כאן כדי להעביר את זה הלאה. אבל פה אני רוצה להתחיל לשאול את השאלות. שואל עידו, האם ניתן לראות את המדיניות הישראלית כסדורה ומתוכננת, או שיש פה פשוט ברדק ותגובות להתפתחויות, ואם זה כן מדיניות סדורה, מה המטרה שלה, והאם אתה יכול לזהות איזושהי תכלית? אני חושב שכן ולא, זה חלק מהעניין שקשה לומר, זאת אומרת, מה זה אומר מדיניות סדורה? אני חושב שישראל לא פועלת בראש אחד, ואני חושב שגורמים שונים בתוך ישראל, או אפילו בתוך צה"ל, מושכים לכיוונים שונים. אם רוצים להסתכל אחורה, כמו שבמאמר בשיחה מקומית אנחנו עושים, אז אפשר בהחלט לראות את ההתחלה של הרעיון הזה של קרן הסיוע ולהעביר אנשים ממקום למקום. אז אנחנו שם מוצאים, זאת אומרת, את ההתחלה של החשיבה על זה אי שם בינואר 2024, ואז אפשר לראות שיש אנשים שהיו מעורבים בזה מאז ועד עכשיו. התחושה שלי, האישית שלי, זה שגם יש פה הרבה שיטת מצליח, זאת אומרת, מנסים לעשות משהו, אם זה עובר, אם הקהילה הבינלאומית לא מוחה מספיק, אז ממשיכים, אם יש מספיק מחאה, מספיק לחץ, או עוצרים או לוקחים איזשהו צעד אחורה, מחכים שתשומת הלב תעבור למשהו אחר ומנסים עוד פעם. האסטרטגיה באופן אישי לפחות מרגישה לי מאוד דומה לאסטרטגיה של הממשלה באופן רחב יותר בהפיכה המשטרית, למי שזוכר, והדוגמה הכי טובה היה היחס לגלנט, ליואב גלנט. אוקיי, עוד שאלה זה שיש התרמות בארץ של סיוע לעזה, אתה יודע לאן זה מגיע, איך זה מגיע? אז זו שאלה טובה. וקשה לומר, זאת אומרת, אני יכול לומר באופן מאוד ברור שהמידע שהיה נגיש וזמין לציבור עד ינואר 25 היה הרבה יותר ברור מכל הצדדים המעורבים. זאת אומרת, גם הצד של מתפ"ש, מתאם פעולות בשטחים, בעצם הגוף הישראלי שאחראי על הכנסת הסיוע ההומניטרי והתיאום של ההכנסה שלו, וגם בהקשר של האו"ם, זאת אומרת, כל ארגוני האו"ם, מאונר"א ועד אוצ'א וכן הלאה. האיכות של המידע הזמין ירדה דרסטית בהפסקת האש, ולמעשה לא חזרה. מה שנראה לפחות זה שכן מוכנס סיוע אחר של ארגוני סיוע הומניטרי. כמות הסיוע הזה שנכנס, אני חושב שלפני שבועיים או משהו הם אמרו שתוך 3 שבועות כאילו הם הצליחו להכניס מה שהם היו מכניסים ביום אחד בהפסקת האש. זאת אומרת, אז כמות הסיוע הזאת ירדה באופן משמעותי, אבל כן ממשיך להיכנס סיוע. יש שאלה שאף אחד לא מצליח לענות עליה בבירור, על האם נכנסות משאיות מסחריות או הברחות או דברים כאלה. כי מצד אחד, אם מסתכלים לפחות על חלק מהמוצרים ברצועה, אז נראה שיש מוצרים ברצועה, מופיעים מוצרים ברצועה שלא היו חלק ממה שאמור להיכנס בסיוע ההומניטרי. ואז קשה מאוד להבין בעצם מאיפה זה מגיע, ומתפ"ש בעצם הגוף שאחראי על זה בצד הישראלי הוא לא גוף שנוטה למסור את המידע הזה בקלות. זאת אומרת עוד פעם, זה קשה מאוד לדעת, אבל מה שכן ברור, אני חושב שהמדד של המחירים הוא המדד שמבחינתי לפחות בתור היסטוריון, זה האופן שבו אני הייתי מסתכל על דברים בימי הביניים. המדד של המחירים אני חושב מראה הרבה מאוד על מה קיים ומה לא קיים, וגם אותם גרפים מוזרים האלה, במתומנים או מה שזה לא היה,
אני חושב גם מראים בעצם מה אנשים צורכים, וזה איזושהי מתודולוגיה קבועה שאפשר לבוא ולהשוות ולראות איפה דברים עומדים בסך הכל. תודה, יש לנו הרבה שאלות, אז אני אולי אשאל כמה ביחד ונראה בערך. את זה. אז קודם כל יש שאלה, האם הירי או כל הירי מתבצע על ידי צה"ל? האם יש עדויות של חיילים על ירי בתור לסיוע? האם זה מתבצע על ידי הכנופיות? האם זה מתבצע על ידי השכירי חרב האלה, אלה שזה? אז זו שאלה אחת. שאלה שנייה והיא קשורה, זה האם הציבור האמריקאי מודע לפשעים בהם הוא לוקח חלק פעיל? האם הם מצדיקים את זה? איך הם מצדיקים את זה? אנחנו גם נדבר על זה עוד בשבוע הבא. ו... ועוד שאלה זה האם יש משהו ספציפי שקרה בתקופה האחרונה, זאת אומרת בתקופה של המצור המלא ולאחר מכן קרן הסיור האמריקאי שאפשר את ההחרפה במדיניות הישראלית של הערבה. טוב, אני לא חושב שאני יכול לענות על הכל ב4 דקות. כן, אני חושב שמבחינת ירי, אז כן יש עדויות מסוימות על ירי, גם ירי והוצאות להורג של הכנופיות, אבל בסך הכל המסה הקריטית של ההרוגים, אני חושב שאין ספק שמדובר בצה"ל, זאת אומרת לפחות מכל העדויות שאני ראיתי. הרעיון הוא בסופו של דבר, זאת אומרת, זה איזשהו מצב בלתי אפשרי, זאת אומרת שאומרים לאנשים עכשיו שבשעה 5 או 6 בבוקר תיפתח איזושהי נקודה ברפיח בדרום, ואתם יכולים עכשיו להגיע עד לנקודה מסוימת, ואז אנשים יגיעו לשם ויחכו בלילה לצורך העניין. מתישהו ב3-4 יתחילו להגיע עוד ועוד אנשים, ליצור איזשהו עומס, אנשים יתחילו לנסות להתקדם לעבר הנקודה של החלוקת סיוע, כי עוד פעם, אפשר להגיע לנקודות חלוקת, אין מספיק סיוע לכולם, אז אפשר, מי שמגיע ראשון, מי שרץ, זאת אומרת, זה לגמרי משחקי הרעב, לא יודע אם אנשים יצא לכם לראות את הסרטים האלו, אבל בסרטונים רואים פשוט שעורמים ארגזים באיזושהי נקודה, וניתן העוד באיזושהי נקודה, באיזשהו שלב, ופשוט אנשים מסתערים על הארגזים האלה, חוטפים עם כל הבא ליד, וממשיכים. אז כמובן הצעירים, הגברים, אלה שעדיין יש להם אנרגיה, יכולים לבוא ולקחת, אלו שאין להם יש להם פחות. ואנשים כן ניסו להגיע יותר מוקדם, כולל בחושך, כשהם מסתובבים בחושך, קבוצות גדולות של פלסטינים ליד חיילי צה"ל, זה סוג של מתכון לאסון. והאופן, עוד פעם, ישראל בשלב הראשון הכחישה, בשלב הזה כבר לא באמת מכחישה, כבר אין טעם להכחיש, אבל אין לזה שום השלכות לירי והפגיעה הזאת באזרחים, אז בשלב הראשון זה היה ירי של רובים, בשלבים מאוחרים יותר, בימים האחרונים, שבועות האחרונים, זה נהיה גם טנקים ומטוסים, זה הכל כאילו, אלו עדויות שיש, ויש אני חושב מספיק סרטונים שבהם רואים בדיוק את הדבר הזה. אז זה לגבי זה. סליחה רק שנייה לי, אני רק רוצה להגיד, כי יש איזה, כן. כל הלינקים לדברים שדיברת עליהם, גם על witnessingthegazawar.com, גם למאמר שלך ושל ליאת קוזמה בשיחה מקומית, וגם למאמר של יאלי השש, שתדבר אצלנו שבוע הבא, מאישה לאישה על ה-GHF, על הגז Humanitarian Fund, והקשרים שלו לימין האוונגליסטי האמריקאי. בקיצור, יש פה, כל הלינקים, זה אני מציעה לכם להסתכל על ההודעות. כן, סליחה. כן, לגבי האמריקאים, אז השאלה השנייה הייתה לגבי האמריקאים, אז בהחלט יש הבנה, לפחות של חלק מהאמריקאים, יש תנועה של אנטי-וור אמריקאי, זו לא תנועה שמקבלת באמת איזשהו כוח שלא מיוצג, היא לא מיוצגת פוליטית בקרב שתי המפלגות הגדולות, אבל בהחלט יש הרבה ביקורת, ולמעשה אני חושב שהרבה מהעבודה הטובה שנעשית בתחום הזה, בתקשורת הבינלאומית, זה בגדול תקשורת אלטרנטיבית בארצות הברית. אני חושב שהמקור הכי טוב למידע על מה שיוצא עכשיו מעזה בימים האחרונים, זה דרופסייט ניוז, שציטטתי אותם כמה פעמים. דרופסייט ניוז, מי שמכיר, מי שהקים את זה, זה ג'רמי סטקייהיל, הקים את זה למעשה במהלך המלחמה, זה בן אדם שפרש מהאינטרספט, מאוד ביקורתי ביחס למערכי כוח והכל, ואני חושב שלהם יש קשרים על הקרקע בעזה, אנשים מעבירים להם מידע משם, ואין באמת מה להשוות בין מה שהם מוציאים למה שפחות או יותר זאת אומרת, כל גוף תקשורת אחר עושה. בישראל זה בעיקר הארץ שמוציאים על זה באופן פחות או יותר קבוע, זה כתבות בעיקר של ניר חסון, קצת של ג'קי חורי, קצת של שירין פלח סער. טוב, עוד שאלה אחרונה, זה מה עם מדינות, כאילו נשאל פה על מדינות ערב המתונות, על אירופה, וגם עוד שאלה, תבחר אתה מה אתה רוצה לענות, לגבי חיילים שמוסרים עדויות, האם יש עדויות של חיילים, האם יש התנגדות בתוך הצבא?
כן, אוקיי. לגבי מדינות ערב האחרות, אז נראה לפחות יש עדויות או ראיות מסוימות שהן לא ברורות לגמרי, שאיחוד האמירויות קשורה איכשהו בין אם לחלוקת סיוע הומניטרי, בין אם לכנופיות בדרום, יותר כנופיות בדרום. מה בדיוק הקשר הוא לא כל כך ברור, יש איזושהי שאלה של מה היחס של הרשות הפלסטינית לזה, וזה גם כל מיני טענות שמוכחשות, אז זה קיים שם. מעבר לזה אין הרבה, זאת אומרת לפחות אלו לא הדברים שאנחנו שומעים יותר מדי. אירופה בעיקר שותקת, אני חושב שאפשר לראות את המקום שבו אירופה עומדת מבחינת, ברגע שאירופה התייחסה בעצם להתקפה הישראלית על איראן והתקפה האמריקאית על איראן, אז בגדול, זאת אומרת, מדינות אירופה החשובות יותר נוטות אני חושב לקבל או לתמוך בשתיקה או בהסכמה בשתיקה כזאת בצד הישראלי. מה היה השאלה האחרת? אני כבר... נגמר לנו הזמן, נגמר הזמן. אוקיי, לצערי הרב. כן. אני כן אגיד שאם מישהו רוצה לשאול שאלות או משהו, אני באמת, המייל שלי כאילו זמין באינטרנט, אפשר פשוט להסתכל על האתר של האוניברסיטה העברית שפשוט אני נמצא, ולשלוח לי מייל, אני באמת אשמח להעביר, לשתף מידע, לענות על כל שאלה אחת. תודה רבה לי, אנחנו גם נשאיר פה פתוח רק עוד דקה בזמן שנגיד שלום, שכולם יכולים להסתכל ולראות את הלינקים בצ'אט. תודה רבה ללי מאוד. נזכיר שמחר תתארח כאן סולף המחול ותדבר על עבודתם ותפקידם של ארגוני השלום בעזה ולמענה. תודה רבה לכולם שהגעתם, שלקחתם את הזמן, ולכל האנשים והנשים שתומכות בעשייה שלנו. להתראות מחר.